הזדמנות שנייה בשום מחיר היית רעה היית טובה אליי פה נגמר ושם התחיל קשה לראות הכל פשוט קרוב מדי מחשבות שקופות אני אוויר כל כך אסוף רואים הכל עליי גרים בחללים שונים הרבה כתובות הכל תמיד רחוק מדי של ערב, זה ניב דמירל ושימו לב שמעבר לשימון יחיה ואבי איפרה שאנחנו רגילים לראות אותם נמצא פה גם שי שניגן כאן על הגלוקנשפיל שזה כלי קלאסי, גלוקנשפיל, נהדר וליוות השירה הנפלאה של ניב שהיה מצוין ואגב שלומי אם כבר במקום הסכינן אפשר להגיד שניב לא באותו מקום ככה שראינו אותו באודישן, מאיפה שהוא התחיל, ממקום אחר לגמרי. אין ספק, תשמע, אני, ניב, החיים, החיים זה עליות וירידות. ואתה באמת התחלת ועלית מאוד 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 גבוה, ובשבוע האחרון, בשתי התוכניות האחרונות, טיפה ירדת לשמחתי ועכשיו חזרת אלינו בגדול. ניב, תודה. כל הכבוד. ככה אני אוהב אותך. בוש. לא, בעצם אני אוהב אותך גם ככה. אני, תודה. בקשר לתהליך באמת על העבודה עם ניב, מה בעבודה המשותפת ככה ביניכם באמת עזר לו להיפתח ובאמת להיות יותר בטוח ולהגיש את השירה וגם בכלל? אני אגיד לך, בסופו של דבר ניב בא די מוכן מבחינה קולית, הוא באמת בא עם הייחודיות שלו, והוא מהרגע הראשון מבחינתי היה אפשר להזיק אותו לגמר, אבל היה כזה סוג של... אי אפשר היה לגשר בין העולם החיצוני לבין העולם שקורה פה על הבמה. והרבה שיחות נראה לי, אתה יודע, לאט לאט זה נפתח והתגלה והשבלול יצא טיפה החוצה. אז הנה, דרך אלה, דרך אלה, וזה קרה, ויש לנו גם גשם לאחרונה. שלום לכם, גולשי דה וויס ביוטיוב. אני מזמין אתכם להשתתף במצעד היוטיוב שלנו. צפו במתמודד אהוב עליכם ועזרו לו להגיע לראש המצעד. נחצו כאן.